בחשוכים אנחנו נני מלך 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 מלכים ענני אל שמיים תקשב ושמע אל שמעתי ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הדברים שאנחנו אומרים הערב לרפואת ערן חיים בן ז'נט ומרים בת שושנה, לרפואת יוסף בן זוהרה, לרפואת רב עזרא בן סעדיה, כולם רפואה שלמה מהרה. וגם לרפואת התינוק חיים דוד יצחק בן אלינור ומרים בת רזיאל. לעילוי נשמת הוריי היקרים והרב חיים יעקבי בן חממה, מנוחתם עדן. תודה מיוחדת לוועד בית המדרש, לרב ליאור מאיר מועלם ולדן ציוני, וכן למיכאל עמרן, עידן ג'הוזי ועידן עדני על העזרה בארגון ארצה. כן, עשרת ימי תשובה, מה אפשר לעשות מהר כדי להספיק לקבל מחילה וסליחה מאת השם יתברך. אז מה העיקרים בחיזוק הציבור הוא הארגון. כמו בארגון בעניינים גשמיים, כך גם כן בארגון רוחני. כל אחד הוא מצורף לחברו, ואז ממילא לא יבואו לידי רפיון. אז בארגון, כשמארגנים עניינים גשמיים, צריך שכל אחד ואחד יעשה את חלקו כמו שצריך, ממילא כל אחד תורם למאמץ הארגוני, ואז יוצא דבר מתוקן, דבר שלם. כך גם בעניין רוחני. אם כל אחד מצורף לחברו, לא יבואו לידי רפיון שכל אחד שומר את השני מלהיקשן. הדבר הזה נוגע מאוד לעבודת השם בדורנו. כי העבודה הפנימית שלנו בעוונות הרבים היא רחוקה מאוד. אם בודקים אדם לפי עבודתו הפנימית הרוחנית, אז אנחנו חלשים ורחוקים מאוד מאוד מאוד. מי שישמע את הדרשה שנתתי לפני שעתיים בערך בבני ברק, זה בטלפון שחלקו לכם את הפתק, תוכלו לשמוע מהם שלושת חלקי סוגי התשובה שרבנו בחיה מביא, אפשר להבין שאנחנו שייכים הלוואי לסוג הכי גרוע. זאת אומרת, שלמות התשובה זה לא כל כך פשוט לעשות למי שלמד את 20 העיקרים של רבנו יונה. לא שזה קשה, לא כל אחד מוכן לעשות את זה עד הסוף, כי לא מוכנים לוותר על העולם הזה לגמרי. אם היינו מוכנים לוותר על העולם הזה לגמרי, ולא להיות מקושרים אליו, אלא רק להשתמש בו לצורך רוחני, היה לנו קל. אבל אין הרבה אנשים שמוכנים למסור את חייהם כמו הרב קניבסקי. אז ממילא קשה מאוד. אבל מובא בזוהר הקדוש, פרשת בשלח, שעמלק הוא סמך מם. מלאך המוות מתלבש לכל אחד כפי דרכיו. אינו דומה יצר הרע של אחד לשל חברו. ואינם דומים כלל התכסיסים שלו בדור האחד להתלבשותו בדור השני. יש לו סברות אחרות, דרכים אחרות לגמרי. וממילא, כיוון שיש שינויים, גם כן בסדר מלחמת היצר מדור אחד לחברו, אז תורת השם בוודאי אין בה שינויים, והיא ניתנה לכל הדורות כמו תשיעי, והיא תספיק לכל השינויים החידושים שמתחדש עלינו. יש רעש מתלווה כל הזמן.
אז זאת אומרת, אתם רואים פעם יצר הרע, בשביל להחתיב בן אדם, כמו שכתוב בגמרא, אז יעצו לו שילבש חורים וכו', וילך למקום אחר. היום לא צריך את זה, יצר הרע כל כך משוכלל, שבכיס של כל בן אדם יש את יצר הרע של כל הדורות ביחד. של כל הדורות ביחד. הכל נמצא בכיסו של אדם, אין אדם שאין לו בכיס יצר הרע. יצר הרע זה לאו דווקא אייפון, זה נכון, זה גרוע ביותר. אבל גם טלפון פשוט הוא יכול להיות הרי אסון. מה, אי אפשר לשמוע לשון הרע בטלפון? אי אפשר לדבר לשון הרע בטלפון? ודאי שאפשר. וזה לשון מדברת גדולות, וזה דבר גרוע ביותר, יותר גרוע משפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. אז יצר הרע נמצא עם האדם בכל מקום שהוא הולך, גם בבית המדרש הוא עונה לטלפון, וגם בבית הכנסת הוא עונה לפעמים לטלפון. ואם לא, הוא שם לב אליו. בקיצור, הוא מלווה אותו בכל מקום. זה חוץ מהיצר הרע שנמסך בדמו, שזה הוא בעצם, שכשהוא אומר כן ולא ולא וכן, זה לא הוא האדם, זה הוא היצר הרע שכבר התלבש עליו ומדבר בשמו. זה העורך דין המייצג. אז זאת אומרת, יש בעיה שכבר אדם לא יודע לזהות מי הוא, מה הוא ומה רצונו האמיתי. אז רואים היום, אני לא אזכיר את כל השמות, אבל אני אגיד לכם בקיצור, רעיון שעלה בדעתי לפני כמה זמן, אמרתי אותו ואני אומר אותו שוב פה. גדולי הדור לא יצאו בכדי נגד הפלאפונים החדשים וכל האפשרויות שיש בהם. תראו, היו כמה דורות שסבלו קשות, סבלו קשות. דור אנוש עבדו עבודה זרה והעולם נשטף שלישו במים. צונמי היה. שליש העולם נשטף במים. זאת אומרת, מתו שליש מן העולם. היה דור המבול, שבכלל נמחה מן העולם. שהיו שטופים בזימה, בגזל, בכל הדברים גרועים. חטאים ורעים. בממונם, בגופם. והיה דור סדום שנשרפו כליל בגלל, שוב פעם, דברים כעין אלו. והיה דור הפלגה שהיו כופרים שעשו עבודה זרה, לא רצו קשר עם הקדוש ברוך הוא, החליטו שהם נתקים את עצמם והם רוצים אפילו ללחום בו וכו' וכו'. אלה ארבעה דורות גרועים שהעולם עבר, ומזה יש ללמוד לעתיד גם. עכשיו, כל דור השתמש היצר הרע בתחבולותיו ועשה את הכל והביא לתוצאות. שליש עולם נשטף, עולם נמחה, ערים נשרפות. גם בדור הפלגה גם כן שליש מהם מתו, שליש נפוצו וכו'. חלק הפכו קופים. בני אדם שהפכו לקופים, לא קופים שהפכו לאדם. והיום יש דבר כזה שנקרא, אפילו אצל אומות העולם הגרועים המשוקצים, יש דבר כזה שנקרא דואר זבל. זאת אומרת, יש דואר אלקטרוני, הדואר האלקטרוני זה מה ששולחים, דואר באימייל, ששולחים באינטרנט, זה נקרא דואר זבל. איך קוראים לו בלועזית? ספאם. ספאם. אז יש חוק בעולם, נקרא חוק הספאם, שאסור לשלוח הודעות זבל. ספאם זה נקרא. לא שולחים דבר כזה ואפשר לענש. גם פה בארץ, אם מישהו מטריד אותך בהודעות לא רצויות, זה נקרא דואר זבל, אתה יכול להתלונן ולקבל 1,000 שקל על כל הודעה. וכן הלאה. מה זה ספאם? דואר זבל.
מה יצר הרע עשה? מכיוון שזה הדור האחרון. ובדור האחרון הוא חייב להשתמש עם כל היכולות והכוחות והתחבולות והעצות שיש לו כדי להפיל את הדור האחרון. שהוא מקווה שלא יזכה לתשובה, כי אחרת זה יהיה סופו. אז הוא שולח לנו דואר זבל, ספאם. מה זה ספאם? ספאם זה סדום, פלגה, אנוש, מבול. כל התחבולות שהוא עשה במשך הדורות ומחק את העולם, את הכל הוא הביא לדור הזה. הכל לדור הזה. וכתוב שהייסורים והאסונות והצרות בעולם מתחלקים לשלוש. שליש היה בזמן האבות. עד זמן האבות העולם לקה שליש. זאת אומרת, כל מה שצריך לבוא בכל העולם, שליש היה עד האבות. שליש היה בכל הגלויות, ושליש יהיה בדורו של משיח. שליש, כל השליש שנותר יהיה בדורו של משיח. בדור אחד נסבול את כל הצרות כמו שהיה עד האבות, עד 2000 שנה. ומה שאמרנו, אם אתם זוכרים, רואים היום בחוש, אמרנו שהאסלאם משתלט 9 חודשים על העולם ועל ישראל. אמרנו שיהיה מלחמה בין הנצרות לבין האסלאם, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. והיום רואים שזה מלחמת דתות. האסלאם הכריז ג'יהד על העולם, כל העולם כופרים, מי שלא מקבל דת המוסלמים, אז הם יהרגו אותו. והם עושים את זה. היום קוראים לזה דעש. לנו יש דעש תאירה, ולהם יש דעש. בכל אופן, והתוכניות שלהם הן תוכניות עד המוות. אין להם בעיה למות, כי הבטיחו להם כמה הבטחות. והם הולכים עד הסוף, מה אכפת להם? הם מגייסים עוד, וכל מי שיש לו תאוות רציחה מצטרף. מצטרף. אז ברור שהתחבולות של יצר הרע עכשיו הם כאלה חזקות, והאדם נשלט. הרי אם נבחן את עצמנו, אנחנו נראה שרוב חיינו, אני מקווה שפה זה פחות, רוב חיינו מושתתים על תרבות הגויים. זאת אומרת, כמעט ואין לנו שום דבר יהודי טהור מהתחלה עד הסוף. מה הכוונה? יש מושג סרטים. היה פעם מושג כזה סרטים? לא היה אצל היהודים סרטים. תיאטרון? תיאטרון. היום יש תיאטרון חרדי, תיאטרון. בסמינרים יש תיאטרונים, פתאום הצגות וכל מיני קשקושים. יש סרטים, קוראים להם גרובייס, כל מיני דברים כאלה. וכל התרבות של הגויים נכנסת, גם בשולחן, גם הפיצות, גם הכל, הכל, הכל מהגויים. הכל, הכל. תרבות הלבישה, הבית, הרהיטים, הכל כמעט. הריקודים בחתונות של בני ישיבות של גויים, השירים של גויים, המוזיקה של גויים. הכל תרבות הגויים נכנסה, נכנסה, נכנסה. וכמעט לא נשאר שום דבר יהודי טהור מאלף עתה. זאת אומרת, היצר הרע התנחל אצלנו. התנחל בלבבות, התנחל בבתים, התנחל בכל מקום ומקום. אבל איך אנחנו ננצח אותו אם את כל הכוחות שלו הוציא עלינו עכשיו? אבל בתחבולות צריך לעשות מלחמה. והתחבולות משתנות לפי הדורות. פעם הפראים היו יוצאים למלחמה נגד האויבים בקשתות, ברמחים, כידונים. אבל השונאים שלהם היו לוחמים בהם ברובים ותותחים וחיל אוויר. אז בוודאי שמנצחים. מה יכולים לעשות דעש נגד התקפות מסיביות מהאוויר? הפצצות של אלפי טונות עליהם עם הקלצ'ניקוב. הם לא יכולים להתגונן הרבה. אבל בכל אופן הם מתפרסים, הם בודדים והם מתפזרים וקשה. אי אפשר שכל מטוס ירדוף אחרי בן אדם.
ומה עוד, אם הם מצליחים להתברג בתוך אוכלוסייה, אז אי אפשר לראות עליהם, כי אתה הורג אוכלוסייה. ואז אם הם נכנסים תוך האוכלוסייה שלך, אז ממילא הם יכולים לעשות לך חורבן. ואם הם יצליחו לפוצץ פצצה מלוכלכת אחת, הם יכולים להרוג עשרות עד מאות אלפי איש בפעם אחת. זה מלחמה נגד סרטן. סרטן הוא מתפשט ויש לו גרורות וקשה למגר אותו. מה לעשות? זה תאים שמתרבים כל הזמן. אז זה לא פשוט. ויצר הרע הוא הממציא של הסרטן. והוא אבי אבות הסרטן. והוא מתפשט. הוא מתפשט בכולם. והוא גם קבר את כולם. הוא שייך לחברה קדישה. הוא את כולם הכניס לקבר. אין אחד שישאיר אותו. את כולם הוא הפיל והכשיל הכל. אלוף העולם. אבל אנחנו חייבים לעמוד מולו ולהתגונן. אין לנו ברירה. אנחנו יודעים שיש לנו שונא ואויב כזה, שאנחנו ישנים והוא ער לנו, ואפילו בחלומות הוא נכנס לנו, בחלומות הוא נכנס, שרוב חלומות מרהורי היום שהוא הכניס לנו. בקיצור, זה מלחמה. אם אדם לא מבין שיש לו פה מלחמה רצינית על חייו, אז הוא יעבור את החיים בלי שימת לב, הוא חושב שהוא היה דתי, וברגע שהוא יעמוד לדין, הוא יהיה אומלל. אי אפשר להגיד את כל ההסברים כרגע בערב אחד. רק באלו נתתי 80 שיחות חיזוק שונות על אלול והימים האלה, מה ניתן לעשות ואיך צריך לעשות. אבל צריך לדעת שאם לא נדע שהוא יותר גרוע מדעש, דעש זה אחד מהחיילים שלו. אם לא נבין את זה, אז אנחנו בבעיה. אנחנו לא יכולים לצאת נגדו למלחמה עם צעצועים. אנחנו חייבים להמציא נשק קטלני שהוא לא יוכל לעמוד בפנם. אז איך עושים את זה? זה נקרא כוח החבורה, כוח הציבור. אתם ניצבים היום כולכם, ויעשו כולם אגודה אחת. אם אנחנו מצליחים להתאגד באופן אמיתי, שכל אחד ישמור על עצמו. זאת אומרת, אם נגיד קבוצה של אנשים פה תגיד ככה, בינם לבין עצמם, תשמע, אנחנו מכריזים שאנחנו לא רוצים לחטוא יותר, לא רוצים לעשות עבירות, בוא נעשה תקנון. מה התקנון אומר? מה עושים? באיזה שעה מתפללים? אחד דואג לשני להשכים גם את השני שלא יהיה פספוס? אנחנו דואגים שיהיה סדר קבוע של לימוד? אנחנו מחליטים שלא כל רגע קופצים לתה ולקפה, אלא מחליטים שבשעה כך וכך קמים, שותים וכו' וכו', עושים ככה בשביל שלא להתחיל להתפזר, ואז מתפרקת החברותה ועוד חברותה ועוד זה, בית המדרש נהיה כולו קפה וסוכר. אז צריך להחליט סדר מסוים. עכשיו, אם אתה רואה בי עבירה, אני מבקש ומתחנן, תוכיח אותי. תוכיח אותי קודם בשקט. אם תראה שזה לא עוזר, תוכיח אותי בגלוי. ואחד ישמור על חברו באופן כזה. למה הדבר דומה? מחנה שיודע שיש אויבים מסביב. אז כל אחד תופס פינה של שמירה, ואם לא ישנו בשמירה, ויהיו ערנים, יש להם את כלי הנשק המתאימים כדי לבלום את ההתקפה הצפויה, אז יכולים לבלום. וגם אם רואים שההתקפה היא חזקה מצד אחד, מתגבשים כולם לאותו צד, והם מתחילים להשיב אש. אם קבוצה מחליטה, אם זה יותר מקבוצה, אם זה ציבור, אם זה יותר מציבור, אם זה יישוב, אם זה כך וכך, וכל אחד ידאג לטובת הכלל, כמו שאמורה להיות משפחה, שכל אחד דואג לאינטרס של המשפחה. אותו דבר, אם יעשו את זה כציבור, יכולים לנצל מהיצר. למה? אחד שומר על השני, מה שאני לא רואה, החבר שלי רואה. מה שהוא לא רואה, אני רואה. וכן על זה הדרך. ממילא, אם אדם רוצה באמת לנצל, וציבור רוצה לנצל, הוא יכול, אבל הם צריכים להחליט שהם רוצים, ולשבת ברצינות, לתקס עצות, איך לעשות. ואם רואים שאחר כך זה לא הצליח בדיוק, ויש רפיון מה, או שינוי מהתוכנית, עוד פעם יושבים, ומתקסים עצה, איך סותמים את הפרצה.
כתוב, ואם עלו בני ישראל מעל בחרם, ויקח עכן, ויחרף השם בבני ישראל, ויאמר אדוני, חטא ישראל, וגם לקחו מן החרם, וגם גנבו, וגם כיחשו, וגם שמו בכליהם. מי עשה את זה? אחד. מה השם אומר? כולם עשו. איך יכול להיות כולם עשו? כתוב במפורש האחן. אז למה השם מאשים את כולם? השם הרי לא מוציא דבר שקר מפיו. אז איך הוא אומר? ויחרף השם בבני ישראל, ויאמר אדוני, חטא ישראל, וגם לקחו, לשון רבים, מן החרם, וגם גנבו, וגם כיחשו, וגם שמו בכליהם. צריך עיון. האיש אחד יחטא ועל כל העדה יקצוף השם. עומד על זה האבן עזרא בפרשת העגל. הביאורו, תקשיבו דבר מדהים, הביאורו, כי כאשר איזה עניין בתכלית החומרה בדעת הכלל, אי אפשר שימצא אפילו אחד ביניהם שיעבור עליו. אם אצלנו, נגיד הציבור הזה, כל הציבור אצלו דבר חמור, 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 בתכלית החומרה, שלא קוראים ספר תורה, לא יימצא דבר כזה שמישהו יבוא לבית הכנסת ויקרא ספר תורה. לא יימצא, כי זה כל כך חמור בדעת הכל, לא יימצא. אבל אם יש משהו שאצלנו הוא רפוי, זה לא חמור, חמור, חמור כל כך אצל דעת הכלל, אז יכול להימצא. מה אתם אומרים? לגנוב זה חמור, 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 כמו לשרוף או לקרוא ספר תורה? לא כזה חמור. איך אנחנו מתייחסים לגנבים? אה? שמעת מה קרה? גנבו לזה, נכנס גנב, ואלק, אני אומר, מה משאיר את החלון פתוח? זאת אומרת, יש לנו הסכמה. אפשר לגנוב, רק צריך לסגור את החלון, בשביל שלא יגנבו, אבל לגנוב, זה פשיטה, זה רגיל. מה זה, כל המושב גונבים, זה הכל, מה? אז זה לא צריך לגנוב דרך חלון. זה גם שאלה בלי רשות. אתה לוקח עת בלי רשות, נייר בלי רשות, לוקח כל מיני דברים בלי רשות, זה גזלן. אתה משתמש בדבר של חברך בלי רשות, גזלן. אתה משעין את החפצים שלך על מזוודה של חברך, אתה גזלן. אתה יושב על אוטו של חברך שהוא מקפיד, אוטו יפה, חדש, אתה יושב עליו, גזלן. נטלת רשות? הוא מקפיד על זה. מה פירוש? הוא רוצה שתעשה לו שריטות באוטו? זה אוטו חדש. איך אתה נשען? כי זה לא חמור, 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 גזלה. לא למדנו דיני גזלה עד הסוף הרי בלב אחי. כי זה לא חמור, חמור, חמור. אם זה היה חמור, חמור, ויודעים שמתגלגלים, יודעים, שמתגלגלים וחוזרים בשביל קשקוש כזה, לא היינו עושים. אז אנחנו יודעים, אבל אנחנו מבינים שגזלה זה בכסף. אבל דיני גזלה, שזה שאלה שלא ברשות, לא יודעים. ממילא זה לא חמור. לכן יש גזלנים. היסוד שאומר האבן עזרא, דבר שהוא חמור חמור אצל הקהל, לא יימצא אדם שיעבור עליו. וכשאחד גנב לאותו שאיסור גזל, לא היה בתכלית חומרתו בדעת הכלל. על כן כל חיזוק שנעשה על ידי הכלל כולו, לא בנקל יוכל היחיד לעבור עליו. לכן, אם הציבור מקבל על עצמו חיזוק בדבר מסוים, פה לא יהיה גנבים ביישוב, נגיד, החליטו. אז מה הבעיה? הנה בבני ברק, היו פריצות, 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 כל ליל שבת, אנשים הולכים להתפלל, הולכים זה, מנקים להם את הבית. לא ניקיון לפסח, לוקחים את התכשיטים, את הכסף, את הכל. אז עשו, שומרים, שומרים. יש פטרולים ועוברים ושוברים להם את העצמות. תופסים אותם, שוברים. מי שיודע גנב שהוא נתפס על ידי השומרים והמשטרה מעלימה עין. שוברים לו את העצמות. זהו.
זה בהסכמה של בתי דין וכולי וכולי, עשו על זה מה שצריך, החליטו מה שהחליטו, מה ההוראות, מה מותר, מה אסור, באיזה מצב וכולי, זהו. אז ברור, פה הציבור מוקיע גנבים. אם יחליטו ככה על כל דבר ודבר שרוצים להתנקות מן הדבר, יכולים, אין שום בעיה. ואז לא בנקל יוכל היחיד לעבור על מה שקיבל עליו הציבור. הוא יודע עכשיו שלא רק בעל הבית צריך לדאוג והשכן לא יתערב, כי מה אני השתגעתי, מה אכפת לי, מה אני מתערב. אחר כך הוא יבוא, ידע שאני אמרתי עליו שהוא פרץ לבית, יבוא אליי הביתה, יעשה לי ככה וככה וככה. אם הוא יודע שפה כבר לא מפחדים, החליטו, וכל אחד יש פה עיניים, עיניים, עיניים בכל המקומות, שזה יותר ממצלמות, וכולם מסתכלים וזה, מי זה? מה הוא עושה פה? אתה מכיר אותו? אתה לא מכיר אותו? סליחה אדוני, מה אתה עושה פה? את מי אתה מחפש? אפשר לעזור לך? הוא נעלם. אם יחליטו ככה, לא בעיה, אפשר הכל לתקן. כל דבר אפשר לתקן. יחיד קשה לו, ציבור קל לו. אבל אם הציבור אמיתי ומבין שזה הצלתו. אז זהו, בתשובת ציבור יש להם גם קיום חזק, חזק לקבלות. כשאדם קבל על עצמו קבלה, נגיד אני רוצה לקום בנץ. יופי, אתה רוצה לקום בנץ? יופי. ולא קם. מי יכול לעזור לו לחזק את הקבלה? הוא לא קם, הוא אומר לא שמעתי את השעון, ישנתי מאוחר, אשתי לא העירה אותי, שכחתי ללחוץ עליו, שמתי אותו על השטק, זה היה על רטט, כל מיני חרטט, בקיצור לא קם. אבל אם בן אדם באמת רוצה, תשמעו מה אני עשיתי. אני החלטתי יום אחד שאני רוצה לקום בנץ. קשה לי, אני פטור גם מתפילות למי שלא יודע. מי שעוסק בצורכי רבים פטור, כל העוסק במצווה פטור ממצווה, מי שעוסק בצורכי רבים פטור. אבל אני אף פעם לא ניצלתי את הפטור הזה, ואני תמיד מתפלל. אבל היה קשה, חוזרים מההרצאה בשעה 1-2, עולים לישון 3, אתה יכול לקום בנץ 5, כבר להיות על הרגליים, לפעמים 4.5, ואחר כך מחר עוד הרצאה, והיום זה ברכסים, ומחר זה שם ופה ושם, וזה כל הזמן ריצות ונסיעות וכו' וכו', וזה עייף, עייף, אדם נהיה עייף. חוץ מהעבודה היומית, אז זה קשה. אבל החלטתי, לא, אין דבר כזה שאני אקום, ואני אתפלל מאוחר יותר. אני רוצה להתפלל בנץ, ואני אכניע את הגוף. זהו, כך החלטתי. אבל היות ואני מכיר את יצר הרע, אני קצת מבוגר כבר. ואני מכיר אותו מה עשה לי במשך החיים. אז ישר אני אמרתי לעוד 10 אנשים, חבר'ה, אתם באים נקום בנץ? הצלחתי לשכנע אותם, אמרו, כן. אמרתי, אני מעיר אתכם. ואם לא קיבלתם טלפון, אתם צלצלים בחזרה. וכך אני משקים, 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 חודש ימים, הלך לי על הכיפק. יום אחד, לא התעוררתי. וכשהתעוררתי ראיתי ששלחו לי הודעה, ובהודעה מה כתוב? אתה בא? כבר עבר הזמן. אז עניתי תשובה, זה יעלה לו ביוקר. זהו, יצר הרע יעלה לו ביוקר. זה שהשאיר אותי לישון עוד, יעלה לו ביוקר. מה עשיתי? אמרתי להם, חבר'ה, בגלל מה שהוא עשה לי, אני קובע עכשיו שיעור שעה לפני הנץ. והשיעור אצלי בבית. אז אי אפשר שאני לא אקום, דופקים בדלת. גו, יש שיעור. וככה, ברוך השם, כבר כמה שנים, התחבולה הזאת הועילה, כי כוח הציבור הוא גדול. אם ציבור מחליטים, אחד שומר על השני. אז זאת אומרת, אחד שיחליט לקבל על עצמו קבלה, יכול להיות שהוא יעמוד, יכול להיות שלא, סביר שהוא לא יעמוד לאורך הזמן ותמיד. אבל אם הוא יחבר איתו עוד לקבלה ויקבלו קבלה על הקבלה, שאם לא יעמדו בקבלה הם ייכנסו,
כנס. כנס מוסכם, ודאי שזה יועיל. אני לימדתי את התלמידים שאם בן אדם לא קם בנץ, הוא מקבל על עצמו עונש מוסכם שהוא יושן בבית המדרש שבוע ימים. אז אם הוא לא קם, מהיום הוא יודע, הוא בלילה יושן פה בית המדרש, ואז גם אם הוא לא קם, אז אנחנו שם מקימים אותו. נו, אז מה כדאי, לישון בבית או בית המדרש? אם הוא אוהב את הבית, אז הוא יקום לבד. אם לא, יעיר אותו בית המדרש. חייב לעשות אדם קבלה וקבלה על הקבלה. מה הכנס? מה הכנס? לא סיפורים, לא, לא יצא, אתה יודע, זה רציתי מאוד, אבל זה פה שם, אין סיפורים. אין סיפורים. קבלות צריך שיהיה להם חזקה. חיזוק ותחזוק. ולכן אם מחברים כמה, זה הצלה והצלחה. אמרו זיכרונם וברכה, הקדוש ברוך הוא ראה שצדיקים מועטים עמדו שתלן בכל דור ודור. מה אכפת לו לקדוש ברוך הוא שיהיה כמה דורות עם צדיקים וכמה דורות בלי צדיקים? מה יש? למה צריך שהקדוש ברוך הוא ייקח את מעט הצדיקים שהוא ראה מתחילת הבריאה עד הסוף ויעמוד וישתול אותם בכל דור ודור? מה צריך? אז יהיה כמה דורות בלי. אלא בדור שכל שבו עומד, בכל דור עומד זכות של הצדיק שלו. מה זה זכות של הצדיק? זאת אומרת, לצדיק יש אמיתיות בפנימיותו, והאמת שהיא בליבו, בפעולותיו ובמעשיו, היא פועלת על בני דורו. הוא המשפיע הגדול על בני דורו בעצם נוכחותו בדור. כי היוצא מן הלב נכנס ללב בדרך הטבע. וכל צדיק במעשיו הפנימיים והרגשת לבבו יפעל ממילא על רואיו. כי הגבנה, הגמרא אומרת, היי דעדיפנה מחבריי, דראיתי לרבי מאיר מאחורי, ואילו ראיתיו מפניו, הבנה עדיפה תפה. מה שראיתי את רבי מאיר מאחוריו, זה עשה אותי מעולה מחבריי. ואם הייתי רואה אותו מפניו, הייתי מעולה עוד יותר. למה? משום שהפנימיות של הצדיק משפיעה. כתוב שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתהלל. המדרש אומר, שקר החן זה דורו של משה ויהושע, הבל היופי זה דורו של חזקיה המלך. אישה יראת השם היא תתהלל זה דורו של רבי יהודה בר אלעאי, שהיו שישה מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. מה? הדור של משה ויהושע שקיבלו במעמד הר סיני את התורה, וזה דור דעה שרבי שמעון בר יוחאי משבח אותם ואומר שלא היה כדור דעה ולא יהיה כדור דעה, זה נקרא שקר החן. ודורו של חזקיה שתוך 3 שנים הפך את כולם יודעי תורה מקטן ועד גדול, זה נקרא הבל היופי. ורק דורו של רבי יהודה בר אלעאי, דור של עניים, דור של עניים שעסקו בתורה והיו שישה מרוב עניות, ומתוך רצון ללמוד ומתוך יראת שמיים אמיתית ללא כסף, ללא תשלום, ישבו ועסקו בתורה, זה נקרא יראת השם היא תתהלל. זה הדור שמתפאר בו הקדוש ברוך הוא. זה הדור שלי. ואיך זה נקרא? דורו של רבי יהודה בר אלעאי. לא רבי יהודה בר אלעאי וחבריו ותלמידיו. דורו. מה, כל דורו? כל דורו היו מתחת לתלית שישה, שישה, שישה. לא כל דורו.
אבל כל דורו הושפע ממנו. לא היה מה להציע בדורו. לא היה מה להציע. בדור של משה ויהושע, מעמד הר סיני, אותות ומופתים, שכינה, אוהל מועד, ענני כבוד, מן, מה, זה חוכמה ללמוד תורה עכשיו? בדורו של חזקיה, מלכות, שולט בכל, מתו 370 מיליון מהאויבים, מחוץ לחומות ירושלים, בלילה אחד. בדור כזה ללמוד תורה, זה חוכמה? בדור של תפרנים, כמו הדור הזה, שמקצצים הכל, לוקחים את הכסף, אין שום דבר, מתעלקים על האברכים, לא נותנים כלום, מבטלים צהרונים, כל מה שאפשר לבטל, מבטלים. העיקר שהיהודים לא ישבו ללמוד תורה. זה דור שהמעלה שלו, אם לומדים תורה, הוא באמת, הוא באמת, זה דור הגאולה. דורו שרבי יהודה בר אלי, נקרא על שמו, רבי פרדה שלמד 400 פעם עם תלמיד, 400 פעם, חזר עוד 400 בגלל פעם אחת שנכנס מישהו, קיבל 400 שנה תוספת לחייו, ושכל הדור שלו יזכה להיות בין העולם הבא. מה פתאום שהדור שלו יזכה לחיי העולם הבא? הוא שישב והשקיע 400 פעם ועוד 400 פעם בתלמיד אחד, שלכאורה בעינינו זה בטלה וביטול תורה ובזבוז חייו של תנא קדוש. לא! הוא ישב, אז השם אומר, מה שאתה טרחת, לא הפסדת כך 400 שנה. בדבר שני אמר לו, מה אתה רוצה? זה או שכל הדור שלך? אמר, כל הדור שלך, נתן לו גם את זה. למה שהדור יזכה אבל? כי כל הדור הושפע מאדם כזה שיש בדור שעושה מעשים כאלה. אחרת זה לא נקרא דורו. זאת אומרת, בכל דור ודור יש דוגמאות כאלה למכביר, יש צדיק של הדור שאמיתת פנימיותו משפיעה על הציבור, ולכן כמים הפנים לפנים, וכשהלב מדבר לב שני שומע, והוא מצליח לגרום שינוי בכל הדור כולו. אז לכן הציבור גדולה תשובתו. למה? אם ציבור עושים תשובה, אי אפשר שבתוך הציבור עצמו לא יהיה אחד שהוא יותר פנימי מאחרים, וממילא הוא מגביה את מדרגתם שאלה שנמצאים איתו בחבורה אחת. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה פנימיותו של כל אחד עד תכלית, אנחנו רואים מעשים חיצוניים, ויכול להיות שיש בן אדם מצניע עצמו ואף אחד לא מרגיש, אבל באמת מדרגתו הפנימית היא אמיתית והיא גבוהה. עכשיו החליטו פה 50 איש לדוגמה, רוצים, בוא נעשה תקנון, נתכנס ביום פלוני אלמוני, אני לא מציע את זה רק לרחסים, לכל היהודים בכל העולם, חבורות חבורות. הרי כתוב שרבי עקיבא שאל את רבי אליעזר ריבו, אמר לו, רבי, איך יעשו כולם תשובה בעת ובעונה אחת בכל העולם? אי אפשר שפה יחזרו, יכול להיות שם לא יחזרו, אז מתי יבוא משיח? אמר לו, לא צריך, אפילו כנישתא חדא, אפילו כנישתא חדא, חוזרים בתשובה ועושים את רצון הבורא באחדות, יבוא משיח. אז אם יתקהלו ציבור מסוים, גדול, קטן, כמה שיהיו, ויחליטו החלטות על פי התורה לעשות תקנון, כמו שהיינו נוגעים ככה בדורות קודמים, היו נוגעים לעשות תקנונים, היו באים ימים נוראים, יושבים בני הישיבה ומקומות אחרים, ומחליטים תקנון, השנה אנחנו עובדים על זה, על זה, על זה, ואחד שומר על השני, וככה עלו משנה לשנה. אז לכן אי אפשר שלא יימצא בתוך קהל כזה בציבור אנשים שהם יותר פנימיים בליבותם, ממילא זה מעלה את כלל הציבור. אז כבר רווח עצום, עצום יש בדבר. בזה מתבארים דברי הגמרא בתענית ח', אמר רבי עמי, אין תפילתו של אדם נשמעת אלא אם כן משים נפשו בכפו, שנאמר, נישא לבבנו אל כפיים. איני והאוקי שמואל
המורה עליה ודרש, ויפתו בפיהם ובלשונם יחזבו לו, ואף על פי כן והוא רחום יחפר עוון. מצד אחד אומרת הגמרא, שאם אדם משים נפשו בכפו, אז תפילתו נשמעת. ויש לנו קושיה, וכי כך הוא הדבר. והרי שמואל העמיד המורה עליו, דהיינו מתורגמן, ודרש, ויפתוהו בפיהם, ובלשונם יחזבו לו, זאת אומרת התפילה שלהם, בלשוננו חרטה ברטה. ויפתוהו בפיהם, ובלשונם יחזבו לו, זה רק בלי שום כוונת הלב, אין פה שום ניסה על כפיים לבבינו. אז איך אפשר להגיד, ואף על פי כן, והוא רחום, יחפר עוון? אומר לו קשיא, כאן ביחיד, כאן בציבור. רש"י אומר, בציבור תפילתם נשמעת, ואף על פי שאין לב כולם שלם. אז רואים מעלת הציבור, שאפילו אנשים שעומדים בתפילה לא נושאים את לבבם אל כפיים, ולא מתפללים כמו שצריך בדבקות, בהבנה וכו'. אם זה יחיד, זה לא יועיל לו תפילה שהיא לא טובה. אבל אם זה בציבור, אפילו שהם מוגדרים ויפתו בפיהם ולשונם כזבו לו, אפילו אכן נשמעת. אז מה רואים? שכוח הציבור הוא עצום להעביר את התפילות, הן אל כביר ולא ימאס. אפילו תפילה שיש בה חוטאים מתקבלת, וגם רצוי שיחל בינם בפנים. ויש במעלות הציבור עוד עניין אחד עמוק מאוד. קודם חטאו של אדם הראשון, היו כל הנשמות כלולות בו בידוע. כל הנשמות. כמה נשמות עד עכשיו יצאו? מיליארדי מיליארדי, טריליוני טריליוני, ביליוני ביליונים יצאו לעולם. כל אלה היו בנשמה האחת של אדם הראשון. כל הנשמות כלולות בו כידוע. ואילו לא חטא האדם הראשון, היה רק הוא ועזרתו. עזרתו זה אשתו, עזר כנגדו. אתם יכולים לקרוא לאישה עזרתי. עזרתי, לא עוזרת בית, עזרתי. אז היה הוא ועזרתו מגיעים לתכלית של הבריאה. אם הוא לא חטא את החטא ההוא, היו אדם ואשתו היו מגיעים לתכלית של הבריאה. מה פירוש? היה מגיע יום השבת, הם כבר היו נמצאים בעולם הבא. ואז היה מגיע כל תוכן הבריאה, ביום אחד מגיע לתכליתו, ובבחירה אחת שלא אוכלים מעץ הדעת טוב ורע, ועל ידי זה העולם היה מגיע לתיקונו. ככה הרצון הבורא היה. אני עושה ככה מאמר מוסגר. השם ידע שהאדם הראשון יחטא בו ביום. האדם הראשון חטא שעה אחרי שהוא נברא. שעה אחרי שהוא נברא. לפני שהוא נברא, הקדוש ברוך הוא הכין לו את כל העולמות, לא מה שאנחנו רואים עכשיו. עכשיו זה עולם קטן, מוקטן, מצומצם ומוגבל. כי העולם נתקלל ב-40 כללות, אחרי שהוא חטא, העולם נתקטן מקומתו, הרבה דברים נשתנו, הוא נשתנה מקומתו וכו'. אבל העולם המשובח שברא הקדוש ברוך הוא, עם כל היופי, עם הגן עדן, הגן עדן האמיתי, עם כל מה שיש שם והכל, כל זה ברא הקדוש ברוך הוא בשביל מי? בשביל אדם אחד בלבד. תראו איזה הכנה עשה הקדוש ברוך הוא לאורח שיגיע אליו הביתה. איזה עולם ברא, לא עולם, עולמות, וכל העולמות כולם, עם המלאכים, עם כל הכוכבים, ועם הכל, ועם כל הבריות, ועם כל הפרחים, ועם כל הצמחים, ועם כל המעיינות, והכל, הכל, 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 הכל,
בשביל אדם אחד ולשעה אחת, כי הוא ידע שאחרי שעה הוא יחטא והוא יקטין את העולם, היה שווה לקדוש ברוך הוא לתת לאדם הראשון, אתם שומעים? את כל העולמות כולם ביופיים וזוהרם לשעה אחת אפילו. חייב אדם לומר, כל העולם נברא בשבילי, בשבילי. השם ברא יחיד, לא ברא מיליארד בהתחלה, יחיד. גם אתה יחיד. כל אחד יחיד ויחידה. כל העולם נברא בשבילי, והשם מוכן, אם לא תחטא, לתת לך את העולם של אדם הראשון לפני החטא. וזה לא העולם התכליתי, העולם התכליתי זה העולם הבא. והוא יכול בשעה אחת, כמו שאומרים, אם לא עובר, להיכנס לעולם הבא. מה קרה אחרי שהוא חטא? נתפרט העולם. מה זה נתפרט? במקום יום אחד, שזה כל היה הניסיון של האדם הראשון לעמוד בו, עכשיו הניסיון נתפרס ונתפרט ל-6,000 שנה. במקום אדם אחד, נתפרטו בני האדם למיליארדים, מיליארדים, בכל דור ודור, ודורות רבים לתקן חטא אחד. ובמקום בחירה אחת, לא לאכול מעץ הדעת, שעל ידי זה שאם היה עומד בה, היה ראוי לגלות כבודו התברך, כדי עכשיו להגיע לתכלית הבריאה, צריך את כל הבחירות של כל אחד מכם בכל רגע נתון, בוחר בטוב, בוחר ברע, בוחר בטוב, בוחר ברע, של כל אחד כפול המיליארדים, כפול כל הדורות כולם, כל הבחירות האלה לתקן בחירה אחת של אדם הראשון. תראו מה חטא אחד יכול לגרום נזק בכל הבריאה כולה. עכשיו אני אגיד משהו קצת מהר, לא נתעכב, אבל ההכפלה הזאת שאנחנו אומרים, הפירוט הזה שנתפרט, אמנם לא תוסיף ההכפלה אלא בגשם, בגשם, בגשמיות שייך מספרים, בנצח אין מספרים. אבל ברוחניות מצד עצמה לא שייך תוספת כמותית כלל. והנה מציאות הגשם זה רק בעלמא דשיקרא, בבחינה הזאת שאנחנו נמצאים בעלמא דשיקרא. וכן לא שייך כמות וריבוי אלא בבחינה הזאת של עלמא דשיקרא. נמצא שהפירוט הזה שאמרנו בעלמא דשיקרא היינו אך. ובאמת, באמת, הרי מציאות הבריאה אינה אלא גילוי כבודו יתברך בשלמות האפשרית בבריאה. לית אתר פנוי מנה. וזהו דווקא בבחינה מאוחדת לגמרי. פירוט בגילוי כבודו יתברך זה תערובת של עלמא דשיקרא בגילוי ההוא. כרגע זה ככה, שאנחנו בעלמא דשיקרא, בתוך הגילוי, בעצם השם נמצא גלוי, נסתר מאיתנו כי אנחנו לא במדרגה, אבל הגילוי קיים, אנחנו לא רואים את זה בגלוי כמו שראו את זה אבותינו במדבר, אבל זה בגלל ההסתר שאנחנו בעלמא דשיקרא. כיוון שהיום זה תערובת רע וטוב, זה היה עצם החטא של אכילת עץ הדעת שגרם להתפרטות הזאת. וכבר נתבהר כמה פעמים שכל אחד ואחד מאיתנו, שימו לב, יש לו פרטיות, אין אדם דומה לנו בעולם. זה לא רק שהשם הוכיח לנו את זה בשטביעות האצבעות שלנו שונות מכל אדם בעולם שהיה ושיהיה, לא רק זה, אלא גם ה-DNA שהיום יודעים שונה בתכלית השינוי מאדם לאדם. אבל זה לא רק זה, זה סימנים חיצוניים, אלא יש לכל אדם מאיתנו פרטיות במיזוג כוחות נפשו וכישרונות שכלו. כל בן אדם זה עולם בפני עצמו שונה, אין כמוך בעולם, אין כמוך בעולם, לא היה ולא יהיה, אתה יחיד. וכשם שאין פרצופיהם דומין, כך אין דעותיהן שמין. היינו שכל אחד מאיתנו יש לו חלק מיוחד בקידוש השם, יש לו כל אחד מאיתנו משימה ומטרה,
לקדש את שמו ולתקן את החלקיקון של אדם הראשון שהוא בא בשבילו. אם הוא לא יתקן, הוא יתגלגל שוב לתקן. זאת אומרת, כל אדם יש לו את החלק בגילוי קידוש השם בעולם. עכשיו ניצוץ אחד, הזה שיש בך, הוא לא שייך בחבר שלך, והוא שונה בהכנות אליו. אבל בצירוף קידוש השם של כל הדורות, יתאחד על ידי זה אותו קידוש השם הגדול שנדרש בבריאה, והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים ידעו כי אני השם. הפאזל יושלם עוד מעט יושלם הפאזל. אותו עניין גם כל ימות השנה אנחנו עושים מעשים, מצוות עבירות. ראש השנה זה סיכום, זה אתה צדיק או רשע, זה הגילוי. עכשיו ראש השנה גילה מי צדיק מי רשע. כל השנה זה בים ברם בום בום בים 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 בים, מגיע ראש השנה נגמר, יגיע יום הגאולה הכל יתברר. אז זאת אומרת למעשה הפאזל נרקם כל רגע, הוא גלוי רק אנחנו לא רואים. אבל ידוע שקידוש השם הנדרש מכל אחד יושג על כל פנים על ידי הבחירה הטובה. יש עוד אפשרות, על ידי עונש עבור בחירה רעה, זה גם כן קידוש השם. למה? כשרואים שאנשים הרשעים גם מתקדש שמו. צירוף זה של קידוש השם שבבריאה הוא לא יגדל מצד הריבוי המספרי, אלא הוא ישתלם ויושלם כולו לבחינה עליונה שבגילוי, ואז כולם יראו את זה בסופו של דבר, והתברר לכל אחד מה היה חלקו בגילוי. מה היה חלקו, מה היה מעמדו בגילוי כבודו, בקידוש שמו יתברך בעולם. והנה כלל ישראל, כשהם באיחוד, הם מגלים בעולם הזה את גילויי כל העולם. הנה עם ישראל כשהיו בדור המדבר וקיבלו את התורה ויחן העם, כולם היו בדעה אחת, היה גילוי של השכינה, של הבריאה, של הכל בכל העולם. כל העולם שמע אנוכי ולא יהיה. כל העולם ידע מגילוי השם. כל העולם ידע שעם ישראל מונהג את זה. הם אמרו אשרי העם שככה, לא. אשרי העם שאדוני אלוהיו. היה גילוי באחדותם של ישראל, היה גילוי בכל העולם. זה מה שמחכים לנו עכשיו. והנה כלל ישראל כשהם באיחוד הם מגלים בעולם הזה את גילויי כל העולם. אמנם לעתיד לבוא יצטרפו אלינו האומות, כי יישארו חלק מן האומות, חלק יצטרכו להיות עבדים, אתם יודעים? כל מי שיש לו ציצית, 2800 עבדים. כל מי ששם על אנשים ציצית, כפול כמה שהוא שם. כל מי שתרם ציציות, כפול משהו תרם, וכן הלאה. כל אחד ואחד. זה רק העבדים. מה הם יהיו אז האומות? כלים. הם יהיו כלים. כלים, בגדר כלים מסייעים לישראל. אני הגעתי לפה עם כלי, עם רכב, הגעתי לפה, זה כלי מסייע. הגויים יהיו כלים מסייעים לגילוי. ונאמר על זה מה שצעקנו עכשיו בראש השנה. ובכן, תן פחדך ויראוך כל המעשים. מה אכפת לנו מהם? לא, יצטרכו אותם. אתם יודעים למה? שאם אפילו גוי אחד שיקור לא ירצה להתבטל, הוא יעכב את כל הגילוי הזה. שמעתם דבר כזה? וגם טרם צירוף הכל, אם יצטרפו עכשיו, מה שיעצתי לכם בהתחלה, טרם שיהיה צירוף של הכל, אם יצטרפו רק כמה מעושה קידוש השם יחד, כמו אז נדברו יראי השם איש רעהו ויקשב השם וישמע ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי השם ולחושב שמו, אם יהיה קבוצה קדושה פה שתחליט, אז אם יצטרפו אפילו כמה מעושה קידוש השם יחד, גם איחוד זה יפעל גדולות ונצורות. וזאת צורה אחרת לקידוש השם המאוחד הזה, כי האיכות תעלה מאוד. וזה עומק מעלת ציבור. תבינו מה זה כוחו של ציבור.
ובפרט אם אתם באתם לגור ברכסים, בגלל שזה מקום של חרדים, של אנשים שרוצים ומשתוקקים לחיי ואור החיים חרדי, שומרים על המצוות והכל, עדת השם הניכרת במעשיה, בתהלוכותיה, נו, אז מה נשאר עכשיו? להמשיך לעלות ולהתקדש, לא כל אחד כפרט, אלא ככלל, חלק מן הכלל. והציבור צריך להחליט מה הוא רוצה פה. כל ציבור יחליט מה הוא רוצה. ובוודאי בתוכם יהיו כאלה עם מדרגה פנימית אמיתית יותר שיעלה את השאר. ואז כמובן אם הם יעלו, ירצו עוד רבים להצטרף. ולך תדע מה מצטרפים החדשים. יהיה עוד מישהו עם נקודת אמת פנימית יותר גבוהה, יעלה את כולם. וכן הלאה וכן הלאה, עד שנוכל להביא לגאולה השלמה. זהו הביאור. מה שכתוב, דף שכתב רבי חיים זיכרונו לברכה, דבאביק בחטא, נפסק הקשר ולא שייך תשובה אלא במיטה. אדם שהוא דבוק בחטא, כמו רבי אלעזר בן דורדיה, שהיה דבוק בחטא, אביק בחטא מאוד, לא יועיל לו, כל באיה לא ישובון ולא ישיגו אורחות חיים, הוא לא יכול. אדם כזה חוזר בתשובה, מת. באמת, הוא מת. אז זאת אומרת, כשאדם עושה את זה לבד, יש חטא שהוא נדבק בו כמו מינות או עריות, אם הוא דבוק בו מאוד, הוא לא יוכל לפרוש ממנו. ואם הוא יפרוש ממנו, הוא ימות. ורבי חיים מוולוז'ין אומר, טוב מאוד, שימות. מה פירוש טוב מאוד? כתוב, ושבת עד השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. כמו שבירג ועל יעבור, אדם צריך ומצווה למסור את נפשו, על שלוש חמורות, שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. גם בתשובה חייב אדם למסור נפשו, אם הוא יודע שישוב בתשובה וימות, יעשה כן. בכל לבבך ובכל נפשך, אפילו נוטל נפשך בתשובה, וזה יותר טוב. למה? אתה עולש על העולם הבא. אור החיים הקדוש מספר שבדורו היו רשעים. רשעים שאמרו לו, אנחנו רוצים לחזור בתשובה, אבל בתנאי. תתפלל עלינו שנמות. למה? כי אנחנו יודעים שלא נחזיק מעמד. אם נחזור, היצר חזק עלינו, נחזור לסורנו. אז אם כן, רק ככה. איפה יש צדיקים היום כאלה? זה הרשעים של אור החיים בדורו. זאת אומרת, רוצים, רוצים, יודעים שלא יכולים. אז מה לעשות? יש עצה, הם אומרים, יש עצה. מיד שנחזור נמות, ואז נוכל לעשות רצון הבורא, זהו. שמעתם דבר כזה? זה מדרגה של רשעים בדורו של אור החיים הקדוש. אז מי שדבוק בחטא, נפסק הקשר מהשם, לא שייך תשובה אלא במיטה. אבל אם עושים תשובה ציבור, מועיל גם בלי מיטה. אם בתוך הציבור יהיו אנשים כאלה, שאם היו חוזרים בלבד, היו מתים, אם יעשו תשובה בציבור, לא ימותו. למה? משום שהגילוי של התשובה של כולם שמתאחדים בתאחדותם, הם מגלים גם להם עצמם ומאירים ללב של כל אחד ואחד מהם באור הגילוי הגדול המאוחד, על ידי זה מתחבר שוב הקשר שנפסק, כי ההפסק בא מכוח הפירוד שהיה, ואין הפסק שלא יתקשר באיחוד הציבור בתשובה. כשעומדים בעשרת ימי תשובה, קמים לסליחות, מתכוונים באמת לחזור בתשובה, וביום הכיפורים עומדים לפני השם באמת בהכנעה שלמה, ציבור שלם אמיתי. ואם יבואו לפני כיפור ויגידו לבורא עולם, רבונו עולם, תראה את התקנון, ראית? הנה אנחנו רצינים, עשינו תקנון, אחד יעורר את השני, אחד מתחייב על השני, וכו' וכו', בדי שהציבור הזה יעלה את כולם, ממיטה לחיים, ויזכו לכתב ולחתם בספרן של צדיקים בעגלה ובזמן קריב, אמן. שאלות למי שיש.
אלה שביקשו להשיג את הדיסק של צוק איתן, אפשר בסוף הערב. כן. תעמוד בבקשה, תודה. שלום הרב. הדבר הראשון רציתי להגיד שברוך השם יש כאן קבוצה של ילדים. זה אומנם קבוצה חדשה, אבל שגם כן מתחזקים ככה ביחד. וזה נמצא גם פה בבית מדרש. דבר ראשון. דבר שני, רציתי אם הרב יוכל לברך את... רגע, מתעסקים עם קבלות או בלי קבלות? עם קבלות. יפה מאוד. אפשר לשמוע מה הקבלות? למשל, השבוע לדעת איך להתנהג בבית הכנסת. למדתם הלכות של... דיברנו איך... קדושת בית הכנסת. כן. כן. זה דוגמה של השבוע. לא, זה למדתם. ומה הקבלות? קבלה, להתנהג כמו שצריך בבית הכנסת. ואם לא? איפה הכנסות? זה ילדים. ילדים, זה טוב מאוד להרגיל אותם להיכנס. גם זה. אפשר לתת גם מתנות. אם עומדים בזה שבוע, מקבלים פרס. אם לא, כנס. יש פרס וכנס. תחשוב על זה. כן. זה התחרות, זה, אתה יודע, גורם של יצר הרע, וצריך לנצל את זה לטוב. כולם אוהבים תחרות. אז התחרות שישיגו הישגים, יביא אותם באמת להישגים. כן. עכשיו, רציתי, אם אפשר לבקש ברכה לבן דוד שלי, יש לו את המחלה, גיל 13.5, אם אפשר לברך אותו. המשפחה חרדים. כן. תגיד להורים שיתענו 40 יום תענית מאחרי שמחת תורה. חוץ משבת, בטח כל יום. איך נהיה 40 יום? כן. כל יום. 40 יום, מעמוד השחר עד צאת הכוכבים, חוץ משבת, ראש חודש וחג. בעזרת השם. אבל יעשו את זה, בסוף 40 יבקשו על חיי בנם, ובעזרת השם, השם יושיע. מה שמו? יאיר יוסף. יאיר יוסף בן? בן בנימין. בנימין, השם יזכה אותו לישועה מאוצר מתנות חינם ובזכות התעניות של ההורים למענו. אמן. גם עם האבא אברך. אברך. הלאה. כן. שאלה נוספת. כן. תן לו. אני דיברתי עם הרב לפני זה, ואני רוצה לבקש מהרב סליחה שדיברתי לשון הרע על הרב. אוי ואבוי לך. למה דיברת עליי? מה עשיתי לך? לא עשו לי כלום, אני... אני עשיתי לך משהו לא טוב? לא, אני בגלל הרב עובדיה. נו, אז מה קשור הרב עובדיה? אני תלמיד שלו ואני מעריך אותו. ואם אתה תלמיד שלו, אז מה? וראיתי אז שהוא דיבר... אז אני דיברתי, עכשיו אני מתחרט על זה. קודם כל, הרב עובדיה לא דיבר נגדי. אני קודם כל לא דיברתי נגדו, זה אחד. אני דיברתי בעדו. דבר שני, הוא לא דיבר נגדי, שמו דברים בפיו ועלילות דברים שאני אמרתי ועשיתי ואפילו קראתי ספרים שלו ועלילות שלא נשמעו אפילו על ידי דעש ובגלל הפוליטיקה הסרוחה אז החליטו תמיד למחוק בן אדם שמפריע כמו שמוחקים היום את הרב עמר אז זאת אומרת, זה הפוליטיקה וזה הגחזים שעשו את זה. אבל לכן, אם אתה מבקש בציבור ואתה מקבל על עצמך לא לדבר יותר, לא רק עליי. ודבר שני, גם אם תשמע, אתה תמחה, כי צריך גם למחות, זה לא מספיק לא לדבר.
אם אתה עומד בזה, אז יהיה לך מחול, מחול, מחול. תודה רבה. תהיה בריא. כן. שאלה נוספת. כבוד הרב. או, תן לו, הוא שואל. אתה לא שואל, אז אני אגיד, הוא אומר, למה הרב נכנס לעניין כמה היו בלוויה וכמה לא היו? אני אגיד לך למה. קודם כל, אני מטבעי שונא שקר. ובפרט שקרנים שמזייפים הכל ומאדירים דבר שלא היה בו ממש. כבוד של אדם זה לא כמויות ולא כלום. מי היה הבן אדם? זה הדבר הכי גדול. יש אומרים שהחידה בקבורה שלו בקושי היה מניין. אז מה, הוא פחות? זה לא הולך לפי מספר מה שמגיעים. ואם נגיד היו מיליון, איך בכל חודש אלול בקושי היו בעצרות שלהם אנשים, ובכוח עכשיו בכנס האחרון, שהיה כנס פוליטי, אבל כמובן לטובת נשמת הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק ברכה, כל הכנס הוא פוליטי, כי לא הזמינו את הרב עמר ולא את זה ולא את זה, חשבונות סגרו שם וכו', ואפילו הוציאו פשקבילים נגדו, באותו אירוע, והביאו אנשים בכוח, והביאו את כל אלה של אל המעיין והכל ואוטובוסים ושילמו, ובקושי, בקושי כמעט מילאו, בקושי, איפה המיליון? איפה המיליון נעלם לכבודו? וביום היורצייט, עשרות בלבד היו, כמו שהתפרסם, בכיכר השבב ובמקומות אחרים. אם היה מיליון, חצי מיליון שישאר, 100,000, איפה הלכו? זאת אומרת, כשאתה מבלף, בסוף זה יתפוצץ לך בפנים. 250, 270 אלף, זה המון, זה המון, זה המון, זה המון, זה המון, זה המון. אני הסברתי גם בחשבון למה זה לא יכול להיות מה שאמרו, אפילו 250, זה המון, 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 המון. אבל זה קובע מי היה האיש? זה קובע? זה בכלל לא קובע. התורה שלו מעידה עליו, המעשים שלו מעידים עליו, המורשת שהוא הנחיל היא מעידה עליו, זה מה שמעיד על האדם. מישהו שואל כמה היו בלוויה של החפץ חיים? מישהו שואל כמה היו בלוויה של פלוני אלמוני, המגן אברהם, אתה יודע כמה היו בלוויה? אתה לא יודע. אבל יש מישהו שלא קורא בספרים שלו? מישהו שלא לומד אותם? זה מה שקובע, לא קובע אם ככה וככה. אלא מה? זה היה ניצול ציני פוליטי. כל 10 דקות הודיעו, עוד 100,000 הגיעו. עוד 100,000. אם תרצה להעביר 100,000, 100,000 ברגל, בשערי ירושלים, אתה לא יכול בקצב כזה. אם זה עם חוניות, ודאי שלא. אם יהיה כמות האנשים, אין חנייה בירושלים בשביל כל הכמות. אבל מה? בהתחלה סיכמו בסוף 850, אחר כך יותר טוב להגיד עגול, אחרי שבוע כבר אמרו עגול, מיליון. זהו. הנה, היו שם עכשיו פחות מ-10,000. כמה כתוב בכיכר השבב? רבבות! רבבות, אבל לא מכיל המקום, כמו אני אגיד עכשיו. הערב היה פיצוץ, אלפים צבעו, אלפים צבעו ברכסים. דרך אגב, אני מאוד מתנצל שכל האלפים שבחוץ לא יכולים להיכנס, וזה מוסרט עכשיו, וכולם יחשבו, הנה, הוא בעצמו אמר, זה מה שעשה דורי שם. מה עשה? מתנצלים שאלפים לא נכנסים, לא מלא עוד אצלך בפנים, ואתה אומר, אתה מתנצל על אלפים בחוץ. זה חרטות פוליטיות, מזה לא בונים. הפוך, תעריכו את האדם בגלל האדם, בגלל מעשיו, בגלל שקידתו, בגלל תורתו, התמדתו וכו' וכו'. אבל מה לעשות? זה הפוליטיקה, והיא גומרת עליהם. תראה איך הם יורדים, צוללים, צונחים, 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 תראה כמה. תראה כמה צרות, כמה בעיות, סוגרים אל המעיין, סוגרים להם מוסדות, סוגרים הכל. מה קרה? הרב עובדיה יוסף רצה כל כך בתנועה הזאת, רצה, נכון? אם הוא למעלה צדיקים במיטתם, יותר מבחיים, נכון? איך הוא לא מצליח להשפיע עכשיו שיהיה פי 2, פי 3? אולי הוא עכשיו גילה כמה שקרים היו פה למטה ואנשים ניצלו את המעמד שלו לכל מיני עניינים וחשבונות אישיים, אולי? אבל אנחנו לא ניכנס לחשבון שמיים.
אבל שקר צריך לגנות, שקר סניתי ואתעבה. זה אמר דוד המלך עליו שלום. והקדוש ברוך הוא קט שקרים לא מקבל את פני שכינה. אף אחד מהשקרנים לא יקבל פני שכינה. אז כשאדם יודע את האמת צריך להוכיח אותה, וזה לא משנה במה, באיזה נושא או באיזה עניין. אם זה עניין שמסלפים אמת במכוון למטרות רעות, אם זה סתם ככה, שערו, לא שערו, מילא. אבל אם זה מכוון וידוע בדיוק מה נעשה ומי עושה את זה, אז צריך להגיד את הדברים. לא בגלל הרב, הפוך, לכבודו של הרב. שאלה נוספת. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יצא לי לשמוע שברחבי העולם יש קולות. התייחסתי לזה אתמול באריכות, אין בזה ממש, אין איזה שום קשר, לא לגאולה ולא לשופרו של משיח ולא לשום דבר אחר. ייתכן שיתברר שהקולות האלה הם נובעים מכלי טייס כאלה ואחרים שלא מזוהים, ושובלי הקולות נשארים אחרי מעופם, כמו שחששו, חשבו, ציפו לעבמים שנראו בשמי השמיים, אף צולמו, ובסוף התברר שזה לא כלום, אלא זה כלי טייס של האמריקאים של ריגול. תודה רבה. תהיה בריא. פעם שאלו אותי, לפני כמה שנים, זה מוקלט באחת ההרצאות, שאלו אותי שבכותל, בכותל המערבי, התחילו לצאת מים, מים, מתוך הכותל, יוצאים מים, מים, מים. מה? מה אתה אומר? אמרתי שום דבר, שיזמינו אינסטלטור. אנשים נוטים ככה לתפס לאיזה משהו ולתלות בזה משהו, וכאילו הנה כבר והנה והנה. לא קרה כלום. לפעמים יש צינור שמתפוצץ וזהו. כן. שאלה נוספת. כבוד הרב, שלום וברכה, רציתי לשאול, מאיפה יש להם את הזכות? למי? לפיד וכל אלה. כן. לתת לאברכים ולבני ישיבות עוד סכום קטן של כסף. בכל זאת הם הורידו, נשאר עוד קצת. אחרי מה שהם לקחו, אתה רוצה להגיד שיש להם עוד זכות שהם השאירו משהו? אתה אומר גנב שנכנס לבית והשאיר את הפמותים, אז איך היית לו זכות? איך הוא לא לקח גם את כל הבית? טוב, יפה מאוד, אתה כמו הברדיצ'וב רבי. בכל זאת הם, זה שהם נותנים, זה לא שהם לקחו. זה לא שהם נותנים, נר תמיד צריך להישאר משהו. משהו צריך להישאר, אתה מבין? אחרת לא תהיה להם אחיזה, יתבטלו לגמרי. כן. עכשיו, רגע, אחיינית שלי עברה ניתוח מפנדסית, כן. אז רציתי אם הרב יכול לברך אותה. היא כבר עברה? לפני שעתיים בערך. אמרו שהיא נכנסה עד הניתוח. הבנתי, מה שמה? אפרת בת אהרון. אפרת בת אהרון, תחלים מהרה מהניתוח. אמן. שאלה נוספת. תן הבחור שמה. הרב, אני אעשה את זה קצר. אני גם... הכי טוב, הכי טוב. לא, אני פשוט, אני בהשראה שלו שהוא רצה לבקש סליחה, אני אמרתי אני אתפוס את הרב אחר כך לבד, אבל אם לא, כבר יש פה לא, זה לא היה מועיל לך, זה רק ברבים, כן. אני דעתי הרב היא של אמת, אז זה לא הרבה... אני גם רוצה לבקש סליחה, דיברתי יותר מדי אפילו. כן. זה הכל השראה מבחוץ, כי תכלס מתוכי אני יודע שהרב היא של אמת, וזה בתוכו, וזה מה שנשאר, וזה מה שהכי חשוב. בוא תסביר לי, אני רוצה להבין דבר כזה. בן אדם שבמשך 35 שנה, טרח בשביל כל הציבור בחינם, רץ והשקיע וחילק מיליונים, מיליונים, דיסקים, קלטות והכל וכו' וכו'. איך אפשר למחוק את זה ברגע על בסיס שמועות? איך אפשר? מהבחינה שלי, אני יכול להגיד לרב את האמת שזה היה הרבה השפעה של רשתות חברתיות ומקומות לא טובים שאני הגעתי אליהם. שואל, אם הייתה לי רשת שלי והייתי יום אחד אומר ש... הרב עובדיה יצא נגד מישהו ולאור זאת צריך כך וכך וכך, מישהו היה מקבל את זה? נכון ש... למה, אז למה אני כן? לא, זה אני רוצה להבין, את ההבדל וההפרש. הוא פעל בשביל הציבור בתחום מסוים, אני פעלתי בשביל הציבור בתחום מסוים,
הוא עשה חלק בעבודת השם, אני עשיתי חלק בעבודת השם, החלק שלי הגדיל והאדיר את ש"ס וניפח אותה בבעלי תשובה. אני אגיד לרב את האמת, הרב לא צריך... ופתאום, פתאום בטל ומבוטל לגמרי, עד כדי ביטויים שלא נאמרו אפילו על שונאי ישראל הכי גרועים. איך יכול להיות עד כדי כך אנשים עדר שיכולים, מה, אז אם אמרו ברדיו, אז אמרו בעיתון, אז כתבו, אז אמרו, מה, אנחנו לא יודעים שמאחורי זה יש אינטרסנטים, יש כסף, ויש ככה, ויש ככה, מה קרה? אני רוצה להגיד לרב משהו על עצמי, אני לא טיפוס של פוליטיקה, מה שהרב טוען כלפיי זה סוג של טענות של פוליטיקה, אני באמת לא פוליטיקאי, אני פשוט מה שיצא לי מהפה אמרתי, ולכן אני בעצם מבקש סליחה, כי אני יודע באמת מי הרב, אני גם, לא צריכים להגיד לי שש"ס וכל מיני מקומות בתוך הכנסת זה לכלוך. המציאות היא של כנסת, זה לא משנה איזה מפלגה זאת, זה לכלוך, אז זה דבר שידעתי, אבל זה סוג של דיבורים שיצאו, ואני מאוד הייתי רוצה שהרב ימחה לי על זה כאן. בוא אני אגיד לך, אתה ואיפה השני הקודם שקם? מה? אתה יכול לקום רגע? כן, יופי. רגע, יש לי עצה בשבילכם. אם אתם אמיתיים בדבריכם, למרות שלך כבר מחלתי, האם אתם תהיו מוכנים לארגן כנס נוסף שלי פה ברכסים בגדול, יותר גדול, כדי לתקן את העבר? לגמרי. אתה גם מוכן? מה זה אם אין לך השפעה? יהיה לך, יהיה. אם היה לך השפעה לדבר נגדי, עכשיו תדבר בעדי. מה? בסדר גמור, זה נקרא השפעה, ואתה יודע שמי ששומע לשון הרע הוא יותר גרוע מהמדבר. הרב, אני חייב לומר משהו, אני לא תפסתי מיקרופונים ברחובות ואמרתי, הרב, אמרו לי צריך ככה. יצא שיחה עם איזה חבר, אז צריך להיות במקביל התיקון, לא? אני לא עכשיו אעשה הצרות. לא, אני אגיד לך למה לא. כשאתה אמרת את זה, החבר שלך שמחזיק ממך והתפעל ממך, אמר לחבר שלו, אתה יודע מי אמר לי? פלוני אלמוני. והוא אומר, מה אתה אומר? גם הוא אומר ככה, יאה, אם ככה, אוי ואבוי, איזה ככה, וזה מתחיל להתפשט. אתה יודע כמה השתמשו במה שאתה אמרת או לא הגבת, או שהסכמת, או לא משנה מה? זה לא ממש בהשפעה שלנו, שמענו את הרב רובן אלבר, מה זה משנה מי שמעת? מותר, לא, לא הבנתי. אבל אתם בני תורה, אתם אברכים, צריך לדעת שיש שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. אם היה בדין, ובית דין שמע את הצדדים, וגזר מה שגזר, ויצא פסק של בית דין, מצווה לפרסם, אין בעיה. לא היה, צעקתי לא היה, אמרתי לא נכון, אמרתי הכל, כל מה שאמר, הוכחתי את כל השקרים אחד לאחד, כל יום מה שאמרו עליי, תפלו, הכחשתי, הוכחתי הפוך, המשיכו עוד פעם, עוד שלב, עוד זה, איך אותי לא שמעו בשום דבר? הרב, אני חייב להוסיף בנקודה הזאת שהרב אמר שהרב הוכיח, אני, מה שקרה שכשהתחלתי לדבר ושמעתי לכם בשקל אז שהשיחות שלי התחילו, כאילו ביחידות, אחר כך התחלתי לעקוב דרך היוטיוב, דרך כל סרטון שהרב העלה, וקיבלתי חרטה נורא גדולה. זאת אומרת, לא רק שזה השפיע עליי, אני ממש התחברתי לכל מה שהרב אמר, כאילו מה... הבנתי שסתם טעיתי, זאת אומרת, ראיתי את כל מה שהרב אמר, ואז הבנתי, רגע, עובדים עליי פה, ואז עשיתי את עצמי ניטרלי, ואז כאילו הייתי בטוח שאני צריך להגיע אפילו לבני ברק לבקש סליחה. נכון, בעברה שנה וחצי, איפה היית? אני מבקש סליחה, הנה הרב בציבור, לא יותר טוב? אם לא הייתי מגיע, אז מה היה קורה איתך? בעיה. היית עובר את יום הכיפור השני כבר, אתה מבין? שהרב לא יעשה לי את זה. לא עושה לך כלום, רק אתה מתחייב לעשות לי עכשיו ערב, ובעזרת השם אני מוחה לך. סגור? סגור. סגור. מחול, מחול, מחול. כן. מה? אם אני שומע את הרב מדבר נגד רב, מותר לי גם לדבר נגדו אחרי שהרב דיבר? בוא אני אסביר לך, אני אומר את הדברים על בסיס שאני יודע שמותר לי להגיד וכתגובה על מה שאמרו עליי. לאדם מצווה לנקות את עצמו אם מדברים עליו. לא, ואחרי ששמעתי, מותר לי? רק שנייה. ויתם נקיים, בעיני אלוהים באדם. אז אדם חייב לנקות את עצמו, ובפרט אם יש עליו עלילות דברים וכו', וזה לא סתם עלילות, אלא זה חורבן הדת. כי אם אומרים לא לשמוע נגיד את הרב אמנון יצחק, פירושו של דבר שמונעים תורה, עוקרים תורה מציבור שלם. אז זה היום ונורא, לזה אין, אני לא יודע אם יש לזה מחילה. עכשיו רבנים שאומרים זה הכי חמור, למה? כי דבריהם נשמעים
ואם דבריהם נשמעים, הם עוקרים תורה שאין כדוגמתה. עכשיו, להגיד אין טעם שאתה תגיד. אין טעם שאדם יגיד. אבל בסך הכללי צריך לדעת שאנשים שעשו מה שלא צריך לעשות, צריך להתייחס אליהם כמי שעשו את הדברים שלא צריך לעשות. אם צריך לצאת בבריקדות או לא, לא. אני עושה כבר את העבודה בשעה שאני צריך להגיב. אם אני נשאל, אני עונה. אם לא שואלים, אני לא אומר כלום. אבל אני שומע שהרב מדבר גם נגד הרבנים שלי, שלי בעצמי. אני ודאי אומר. אמרתי לך עכשיו הקדמה, לא? אם אחד אומר עליי ימח שמו וזכרו, אז מה אתה חושב שאני צריך להגיד לו? כבוד הרב הצדיק הגאון מרנן ורבנן, מה אני צריך להגיד לו? אני צריך לקרוא לו בשמו בדיוק מה שהוא שווה. ובפרט אם אדם כזה יודע מה ערך מה שעשיתי עושה ועשה על הפעם בחמתם. הרי לולא הקנאה שהייתה להם ממני במשך עשרות שנים, זה לא היה כזה דבר. כשאני עשיתי אצטדיונים מלאים, מעולם לא הוזכרתי. לא ביום ליום, לא ברדיו שלהם, לא באתרים שלהם, לא בשום מקום. מעולם, לא קיים אדם כזה. אז הדברים ברורים מאיפה זה הגיע וחלחל. וכשהם הבינו שזה מהווה איום, אז הם עשו את מה שעשו. לי אין בעיה, כבוד הרב, אתה צריך להבין, אני ניקותי לחלוטין, גם אם היה לי עבירות מגלגולים קודמים, אני נקי לחלוטין, העבירו לי את כל הזכויות שלהם, אני כזה עשיר, שאני יכול לחלק גם לאפריקאים זכויות. לי אין בעיה עם מה שעשו לי. אם השם בחר שככה זה יהיה, אני מודה לו על כל מה שעושה לי, אין לי שום בעיה. גם בבחירות אמרתי, מה שיהיו התוצאות כבר גזור, עוד לפני שנדע. אני יום אחרי זה, בשעה שבע בבוקר, הגעתי לשופר להמשיך לעבוד כרגיל. אנשים סיפרו סיפורים, הוא ברח לשוויץ, קשקושים, קשקשת, מה השטויות האלה? הלכתי במצוות הרב שטיינמן, עשיתי מה שעשיתי, זה מה שיצא, אני אפילו לא מנתח את מה שהיה. שלום, ממשיכים הלאה, מה קרה? לא קרה כלום. אני עולה ומתרומם מחדש, והצד השני יורד. אני לא רץ יותר, רק לרחסים, לגדרה, לרמת גן, לכל המקומות הקרובים. כן. הפסדתם לחם בשקל. דרך אגב, הביטוח שאני הבטחתי הגיע כבר. אפשר כבר לעשות ביטוח, אדם בודד, 25 שקלים. גם השלמת כל הכדורים שחסרים בסל התרופות, גם השתלות בכל המגוון הקיים, גם ניתוחים בארץ ובחול, וגם טיפולים מיוחדים שאפשר רק בחוץ לארץ, 25 שקלים ליחיד, משפחה אפילו מרובת, מרובת, מרובת ילדים, 61 שקלים מקסימום. כן. ערב טוב, כבוד הרב. לשופר, תפנו לשופר, תקבלו את כל הפרטים, ישלחו לכם פוליסות, תראו אותם, תעיינו ותחליטו. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני כגזבר המקום מבקש את עזרת הרב לגייס תורם גדול פה, להרים מרכז רוחני גדול, שיקלול בתי כנסיות, בתי מדרשות, וגם כן עוד דברים נוספים, כוללים וכו'. בקיצור, אתה מדבר על קמפוס. בדיוק. בדיוק. הקרוון הזה כבר קיים 15 שנה. אני עוד לא הצלחתי להקים בניין. אתה רוצה קמפוס. ושאני בערב אחד, תורם אחד גם, ארגן לך. אני מאמין בברכה של הרב, כולנו מאמינים. אני מאחל לך שכל משאלות לבך הטובות, האמיתיות, יתקיימו ומהרה. אמן. עוד דבר נוסף, ביקשו ממני, לבקש רפואה שלמה לרפאל אליאב בן פיבי. שמצבו לא טוב. רפאל אליאב בן פיבי, רפואה שלמה והחלמה מהירה מהרה. אמן. ערב טוב הרב. ערב טוב. רציתי גם בקשה לרפואה.
אם אתה זוכר, בקריאת שמואל עשינו גם כן הרצאה לרפואת ערן חיים בן ז'נט. מחר יש לו, מחר יש לו בדיקה ממש קריטית, אם הרב שוב יכול לברך. שמו ערן? ערן חיים בן ז'נט. חיים בן ז'נט. שאשתו קיבלה עליה את כל הקבלות, אם אתה זוכר. השם יזכה אותו לרפואה שלמה והצלחה ובשורות טובות. אמן. שאלה אחרונה רבותיי. כן. יש איזה בחורה בחוץ שהיא קיבלה שמה ולמה? שמה? כן. מתחילה לשאול אותו, את הרב, אם הרב רץ עוד פעם, אבל הרב כבר ענה לו. זה דבר אחד, ודבר שני, אם הרב יכול לברך את אסתר בת חנה לזיווג הגון. אסתר בת חנה, זיווג הגון, מהרה. ושרה בת איז'ה. שרה בת איז'ה. ואם אפשר גם את סיים בן אליזה, שיחזור בתשובה. סיים בן אליזה. שיחזור בתשובה הוא וכל המשפחה. יחזור בתשובה שלמה עם כל משפחתו. אמן, תודה רבה הרב. מי? יאיר יצחק בן תקווה, זיווג הגון מהרה. נו, מה שמה? איך? רחל, בת לאה מרים תזכה לזיווג הגון הראוי למהרה השנה. סמדר בצעדיה רפואה שלמה. השם יברך את כולם בכתיבה וחתימה טובה בספרן של צדיקים גמורים בתשובה מוחלטת, ושהציבור יקבל קבלות ותקנות יחדיו, יועיל לו מאוד. רבי חנניו בן עגשיו אומר, רוסו הגוז